אנחנו ב-16 לפברואר 2021, נמצאים ברחוב איבינג ורול, סוף הסגר השני, למעלה מ3 מיליון מחוסנים כבר בחיסון השני נגד הקורונה, וכאן קורה משהו. אנחנו בקסטל, מקום החמוד הזה. כאן היה לנו גם את קופת הכרטיסים של הקסטל, ואחרי זה בית הקפה, ובכלל רחבה קטנה במקום שבו אין הרבה מקום. אם יש לנו גם את בית וואלה, למטה היה פעם ארומה, היום יש לנו את החנות הגדולה ביותר של גוד פארם, שזה מוצרי טואלטיק רבים כדי רצפה, ומעיד על זה. אבל יש לנו פה תמונה היסטורית. במקום הזה ייבנה חפיר גדול, ומכונת חפירה אדירה תיכנס פנימה, ותתחיל לקדוח מכאן לכיוון התחנה המרכזית הישנה, מרחק של 4 קילומטר, את המנהרה של הרכבת הקלה. זה הסנונית הראשונה לרכבת הקלה במקום הזה. אז הנה, אתם, יש לכם כבר את הזכות הראשונה להגיד, ראינו את זה, ראינו את זה, ראינו את זה. בסביבות 4 קילומטרים, יהיה 4 תחנות, את התת-קרקעיות. מדהים. הרחוב איבינג ורול נאמר שיחסם חלקית, אבל לא תיגרם, בעצם לא תיעצר התנועה פה. אני אעבור אתכם את הכביש עוד מעט, ואז נוכל לעשות ציבור מסביב ולראות מה רואים נכון לכרגע. אנחנו באיבינג ורול. עוד שנייה, חכו איתי, חכים לאור הירוק. עדיין לא רואים את החפירות, אלא כן המתקן הזה הוא כבר מתקן שחופר. כרגע רעש אין, כי אני חושב שסגרו את היום. כאן הייתה קופת הכרטיסים, אז תמתינו איתי, נמשיך הלאה, יש לנו עוד אפשרות לראות את זה. החנויות כמו הסופר פארם הזה מסכן והסופר סייל, הם קצת גם למצב של רעש וגם למצב שאף אחד לא יזכור איפה הם נמצאים. הנה לנו. אני רואה שיש איזה משהו של יורד פנימה, זה צינור שיורד פנימה. נתיב התחבורה הציבורית, לא נשכח שזה מאוד מאוד יפה. וככה זה נראה מהצד של סופר פארם. רעש ובלגן במשך 4 השנים הקרובות. אבל בוא נגיד ככה, עוד איזה 10 שנים אולי אין לנו רכבת קלה. רכבת תחתית, רכבת קלה בתל אביב. אם אתם אוהבים את הסרט הזה, רוצים לראות עוד על הרכבת הקלה בתל אביב ובמקומות אחרים בארץ, ובכלל לראות כ-19,000 סרטים על ישראל ועל ארץ הקודש, אז אתם מוזמנים לעשות את זה. אתם מוזמנים גם להיות החברים שלי בפייסבוק, סאבסקרייב לצ'אנל, ושילחו את זה לכל העולם. יאללה, שיכירו אותי, מגיע לי, יצא לך שקט. שעוד מעט חוגג שנה ללא עבודה, כמורה דרך. אז להתראות לכם, בסרט הבא.